בסרטון של היום, אני וספיר ניסינו לבנות קבוצה עם הגלגל. אני הולך לסובב את הגלגל ומי שיצא יצטרך לשים כיסוי עיניים ולנסות לנחש איזה שחקנים ייצאו בפיק תוך כדי רמזים של הבן אדם השני. ואם לא ננחש, אנחנו נצטרך לשים שחקן ברונז בקבוצה. ואז אני חייב להיכנס למשחק בפוד צ'מפיונס, ואם אני אפסיד, אני אצטרך לתת קוויקסל לפיק מטורף של אייקון. ולמקרה שפספסתם, היום יוצא הטוץ, ובטח המון אנשים שלא שיחקו תקופה ארוכה יחזרו היום. אני גם עושה היום לייב ב-7:45, תבואו. ואני מכיר אתכם, אתם הולכים להשקיע אלפי שקלים על פיפה פוינטס לפתוח את החבילות האנטרייד האלה ולקבל איזה מגן שלא תשתמשו בו. אז במקום לעשות שטויות, כנסו לפוד גו, תארטר קוינס הכי גדול בארץ, שמעביר לכם קוינס במהירות הכי מטורפת בהתחייבות. כנסו לאתר, תתפנקו בקוינס שתוכלו לקנות את השחקנים הכי טובים במשחק. וכמובן, ארגנתי לכם קוד הנחה, בוטי, ל-5% הנחה, אז שמתי לכם לינק למטה, תהנו. Welcome back, ספיריונה. מה, כמה זמן לא היית פה? חצי שנה, מה זה? 3-4 חודשים. לא, ממש לא, בוטי, פשוט אתה לא מעלה סרטונים, אז בגלל זה אני לא פה. שמי, בסדר, אפשר להבין למה אני לא מעלה, הפיפה גמורה, הכל גמור, אין מה לעשות, אבל אני מנסה פה ושם סרטון, הנה, סוף סוף סרטון איתך, כמה לייקים את רוצה על הסרטון הזה, בוא נדבר תכלס. תראה, על זה שבאתי לפה בתקופה הזאת, אני חושבת 5,000 לייקים על הסרטון, למה אתה צוחק, בוטי? כי פעם המינימום שלנו היה 15,000. בסדר, לא נורא, אנחנו צריכים להיות, אתה יודע, להתאים את עצמנו למצב, בדיוק, להיות ריאליים. אבל 5,000 לייקים זה יפה, 5 זה גם חמסה, אולי זה יפתח לנו את המזל לסרטון. אז 5. יאללה, לפני שאנחנו מתחילים את הפתיחת חוויות המטורפת הזאת, את הסרטון המטורף הזה, כמו שאת יודעת, פתחנו ערוץ לגאות סטאר. למי שפספס, את רוצה להגיד להם להירשם לערוץ, כי הערוץ הזה הולך להיות אחד הגדולים בארץ, כי אני לא רוצה להגיד מה אני מתכנן שם, סבבה? פשוט תירשמו לערוץ. כאילו, אני אתן לך את הבמה. אוקיי, חברים, הוא נתן לי במה, אז אני אדמיין שאני עומדת על במה, מיקרופון מלא קהל, ואני פשוט אומרת לכולם, חבר'ה, תירשמו לערוץ שלנו, של גורדסטאר. קישור למטה. יש פה כמובן קישור למטה. הולכים לעלות שם תכנים מטורפים. של כדורגל, של ולוגים מהמשחקים. בוטי, אתה לימדת אותי לא להיכנס לך במילים שאתה מדבר, אז לא להיכנס לי במילים. בקיצור, תירשמו לערוץ, הולכים לעלות לשם תכנים מטורפים שלא ראיתם בארץ. טוב, הבנת חוקים, את מוכנה להתחיל את הסרטון? אני מוכנה. אז יאללה, בוא נעבור לגלגל. אז בוא נראה מי הראשון שהולך לשים את הכיסוי עיניים וינחש את השחקן, ואם לא, אנחנו נקבל ברונז. אוי ובוי, אנחנו מתחילים איתי שזה שמי. אני, רוב השחקנים אני מכיר בפיפה. אז בוא נשים את הדבר היפה הזה, שמי, אני חושב שזה די יפה, וספיר, תקחי את השלט, כי אני לא אוהב, כן, צריך לפתוח את החבילה הראשונה של ה-85 פלוס, שימי לב שזה 85, שלא תפתחי משהו אחר בטעות. אוקיי, יאללה, בהצלחה, בוטי. רגע, זה נפתח, שנייה. אוקיי. אוקיי, בוטי. יאללה, תתחיל, רמזים, רמזים. אוקיי, רמזים. העמדה שלו זה RM. RM, אוקיי. כן, הרייטינג 87. 87 RM, נייס. כן. סבבה. התקלת אותי, בוטי, יש כאן דגל שאני לא כל כך מכירה. צבעים. סבבה. ירוק, שחור, אדום וצהוב. ירוק, שחור. אדום וצהוב. כן. 87 רייט מיד. ירוק, שחור, אדום וצהוב. וואי, מי זה יכול להיות? רייט מיד 87. אישה? לא. לא אישה. גבר. את מכירה את הקבוצה שהוא משחק בה? לא. אז כרגע בוא נעבור לשחקן הבא. אז השחקן הבא שלנו, יש לו רייטינג 88. 88 זה טוב. עמדה ST. ST או סימן? לא. לא? אני אתן לך רמז. מדובר פה בבחורה. בחורה 88 ST, אוקיי. אלא אם כן זה גבר שנראה כמו בחורה בוטי. אוקיי, והסמל של הקבוצה קצת כמו W בוטי. היא גולדי רגיל, היא Team of the Week, היא לא קלף חדש, נכון? לא, היא לא מיוחדת, היא משעממת. אוקיי, 88 קלף רגיל, חלוץ, אישה 88. אני חושב, אני לא מגיע לתשובה. בוא נעבור לשחקן השלישי, זה לא התחיל טוב. אוקיי, השחקן השלישי, אני אתן לך רמז שאני מכירה אותו. יואו, זה טוב, בסדר. אז העמדה שלו זה CM. CM. רייטינג 86. טוני קרוס. לא, ארגנטינאי. ארגנטינאי רייטינג 86 ואת מכירה אותו. כן. מה? אתה רוצה אולי רמז למה השם שלו דומה? אוקיי, זה טוב, זה הוגן. אוקיי, מקדונלדס. וואו, מקדונלדס.
מקדונלדס, מקליסטר? כן! לטס גו! רגע, לא! מה? אתה צריך לנחש גם את השחקנים? לא, אם אני מנחש אחד זהו. מה, שינית חוקים? לא, אם אני... כי לא גילית? אם אני מנחש אחד, אני יכול לקחת אותו, נשמה. את מי שמנחש שאני לוקח. סבבה, אז גם אם לי זה קורה, אז אתה עושה את אותו דבר, אני גם לוקחת. אוקיי, היה פה את ג'ניקה טאמו, פופ 88 ומקליסטר. שמי, אני ניחשתי את הכי טוב, אז וואלה, אני לוקח את זה. וואלה, לוקח שחקן ראשון לקבוצה, ניקח! טוב, ספיר, בוא נראה מי השני שישים את הכיסוי עיניים. בבקשה, לא, אני מתחנן. אוי ואבוי. מה? מה זה? זה מכור. זה משחק מכור. זה לא טוב, זה לא טוב בכלל. לא הבנתי. טוב, אין מה לעשות, צריך לשים את זה שוב, אבל ככה אני אתחמם, שמי, ככה אני אתחמם לאט לאט, אז מוזמנת לפתוח את הפיק שלנו, יאללה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. יאללה, let's go, let's go, בהצלחה לי. וואו, קומן, קומן, קומן. החבילה. יאללה, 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 מתחיין איזה אייקון, איזה משהו יפה כזה. אוקיי, אוקיי, אז הראשון שלנו, קודם כל אני אתחיל בזה שאף אחד מהם הוא לא קלף מיוחד. סבבה. אז הרייטינג של השחקן הראשון הוא 85. 85, לא טוב. עמדה, סיבי. סיבי 85, ורן. אני אוהבתי. לא, לא ורן. השחקן שלנו הוא אנגלי. אנגלי 85, סטונס. יפה! יפה, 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 בסדר. לא להוריד את הכיסוי, לא להוריד. יפה, בסדר, בוא נעבור לשני. אז השחקן השני מדובר בשחקנית. שחקנית. הרייטינג שלה הוא 88. 88, שחקנית. עמדה גם היא סיבי. סיבי ריינארד. לא. אוקיי, ספרדיה, נכון? ספרדיה. ספרדיה, נכון. והיא משחקת בברסה. אני יודע, אני יודע, אני יודע מי זאת, אני יודע מי זאת. וואי וואי, אירנה פריידס, נכון? פריידס? יפה. אוקיי, שתיים ושתיים, יאללה, בוא נהיה את השלישי. אוקיי, בוטי, אז השחקנית השלישית שלנו היא קצת ממוחזרת מהפיק הקודם. פופ? פופ. כן, שמי, בסדר. בוא נה, ניחשתי 3 מ-3, שזה די מדהים, די מדהים, אבל מי אני לוקח פה? שמי, אני אלך פה על אירנה פריידס, כי זה 88, יש לה אחלה דיפנדינג, זה טוב לקבוצה. כמו שאת רואה, זה הפיק האחרון של ה-85 פלוס, ואז מתחילים הפיקים הגדולים של האייקונים של הדברים המטורפים, אז לאט לאט אנחנו מתחיימים. אבל זה יאללה, בוא נסובב את הגלגל ונקווה שתצאי פעם ראשונה, סוף סוף, אני חייב חמם אותך במשחק הזה, לטס גו! יאללה, ספיר, שיהיה לך בהצלחה. אתה לא מפחד להפסיד את השחקנים? אני מפחד, אבל אני סומך עלייך, תדעי. וואלה, תאמת, יפה לך, לא יודע. מה זה, סנגוקו, מה זה? חתוליניו. חתוליניו. ספיריניו, חתוליניו. טוב, אני פותח את הפיק. בואו נראה מי יצא. או, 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 או. אני אוקיי, מכירה. אוקיי, בטוח את מכירה, זה בטוח. שחקן ראשון היא שחקנית 88 שקיבלנו מקודם, כן. מה, עוד פעם הפופסטאר הזאת? לא, השנייה. אירן. נכון. השחקן השני גם קיבלנו אותו, וגם ארגנטינאי, סי-אם, כן, את... זה שבחרת. כן, מקדונלד שלך. והשחקן האחרון שאת לא מכירה, שחקן 87 רייטינג, שמשחק בארסנל, ויש לו קלף גולד. סבבה, אני יודע שזה קשה לך, אז אני אתן לך רמז. השם שלו מסתיים בגארד. מה אתה חושב שאני אעשה עם המידע הזה? אין מה לעשות, ספיר, זה המשחק, מה נעשה? נפלת על 3 שחקנים שרובם קיבלנו, וזה מנחוס, נגיד לך את האמת, זה מנחוס. בוטי, אז בוא נגיד שאמרתי את השם המלא, ואז שמעת רק את הגארד בסוף, וכאילו ניחשתי. קיצור, אני מבין ש... כן, אני מבין שזה השחקן ברונזו הראשון שלנו בקבוצה. טוב, כמו שאת רואה, כרגע זאת הקבוצה שלנו, שמתי בתור ברונז את סתיו למקין, כי הוא ישראלי, והוא אחלה גבר, אירנה פריידס ומקליסטר. שמי, התחלה סבירה. בסדר לקבוצה, אבל עכשיו מתחילים החבילות טובות, אז יש סיכוי לשפר את הקבוצה. כמו שאת רואה, הנה הפיקים המטורפים, לאט לאט, יאללה, בואו נסובב את הגלגל, בואו נראה מי יצא. יאללה, פליז, פליז ספיר, לטס גו! בק טו בק, בק טו בק, יפה, יפה. רגע, זה לא טוב, את לא תנחשי, זה לא טוב. למה אני שמח, למה? לא, אבל בוטי, אם תיתן לי את הרמזים הנכונים, הנה, הכרתי גם את אודגארד בלי שתדע שהכרתי אותו. אני לא ידעתי שהכרתי אותו. בדיוק. אז הבנת, תהיה מדויק, אולי אני אגלה. לא לראות. אני לא רואה, בוטי. יופי. יאללה, אני פותח את הפיק. בבקשה, מישהו שספיר מכירה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. יש פה שחקנים מאוד מאוד טובים, את האמת, שאני לא בטוח שאת מכירה את האמת, אבל אני אנסה לרמוז לך. שחקן ראשון 88 רייטינג, משחק בביירן מינכן. זה לא אומר לך כלום, נכון?
שחקנית שנייה משחקת בצ'לסי, גם 88 רייטינג, שגם היא לא אומרת לך כלום כנראה. אבל השחקן השלישי שלנו, 92 רייטינג, משחק בביירן מינכן. אוקיי, אוקיי. והשם האחרון שלו, ליכט. נתתי לך רמז. יש לו שתי שמות בשם. והשחקן האחרון, 91 רייטינג, שוואלה, גם עוד מיליון שנה קדימה, אם אני חי. מה זה? רגע, נפלו השרתים שלי, היא באמצע סרטון. A few minutes later. אני לא יודע מה קורה למשחק. החוויה נפתחה שוב, פשוט הכל הפוך. כאילו, מה הלוז עם המשחק הזה? שחקן האחרון, 91 רייטינג, שאמרתי לך שעוד מיליון שנה את לא מנחשת, אז אני מתרכז בשחקן 92 רייטינג. ליכט. ליכט. מה האות הראשונה של השם שלו? ואיך אומרים אותה? דה. דה ליכט? כן. קוראים לו דה ליכט. הוא פשוט דה ליכט. וואלה, טוב שלא אמרת לי להגיד את השם של אמא שלו. מה? נו, מה השם שלו? דה ליכט. אה, באמת? ניחשת, דה ליכט. כי שאלתי אותך מה האות הראשונה, אמרת לי דה. אה, יפה, כי זה משהו שאלתי. כן. אז השחקן הבא שמצטרף לקבוצה שלנו, דליך 92, שמי, יש לו קלף נפץ, ואני לא יודע אם להגיד לך כל הכבוד, כי ניחשת כאילו בטעות, אבל שמי, בסוף ניחשת. השאלה שלי גם התאימה לשם שלו, אתה נכון, מבין? נכון, נכון. זה רק על זה מגיע פה 5,000 לייקים. רק על זה מגיע פה. לא! טוב, אז מי שינחש את השחקן הבא יהיה. בואו נראה מה הגלגל יחליט. יהיה! וואי, אלוהים, אין לי כוח, אין לי כוח, אלוהים, למה? למה אתה עושה לי את זה? אתה יודע שגם ככה קשה לי. טוב, אז הפיק הבא שאני אפתח, 88 פלוס, אותו פיק כמו מקודם, יש פה 4 שחקנים. וואו, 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 וואו. שחקן ראשון, 88, אנגלי, מליברפול, סבבה? אוקיי. השם שלו מסתיים בארנולד. זה אני יכול להגיד לך, כי יש לו שתי שמות בשם. ארנולד. אוקיי. זה השחקן ההוא שהיה לו רסטות והורית הרסטות. נכון, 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 זהו. רגע, אבל אני מכירה אותו בתור ארנולד. סבבה, אני אתן לך, אני אתן לך את האות הראשונה של השם שלו. נו, אני אנסה לנחש. א'. סתם, אני לא יודעת. רגע, מה הניחוש לך? מה רצית להגיד, ספיר? פשוט תגידי. אני צחקתי, אמרת א', אז אמרתי אלכסנדר. אבל אני לא יודעת. השחקן השני, 89 רייטינג ממנצ'סטר יונייטד. השם שלו כמו הלנד, כאילו. הוא בן דוד שלו בגדול. את מכירה? לא. אוי ואבוי. טוב, שחקן שלישי, 91 רייטינג מברצלונה, גרמני, והשם שלו מסתיים בדוגן. אין לך מושג, אה? שחקן רביעי, 88 רייטינג מריאל מדריד גרמני, והשם שלו מסתיים בדיגר. אין לך מושג. אז בוא נחזור לשחקן הראשון. מה היה הניחוש שלך של השם? בוטי, אני לא יודעת השם. קוראים לו ארנולד, היה לו פעם רסטוטו. אבל היה לך ניחוש. מה היה הניחוש? אני סתם אמרתי אלכסנדר. קוראים לו אלכסנדר ארנולד. מה? צדק, צפיר. לא! קוראים לו אלכסנדר. די! זכרת משהו, זה יפה. זה יפה מאוד. באמת? לצערי הוא הכי גרוע פה שאני צריך לקחת, ובגלליך אני אקח, היה עדיף לקחת ברונז. אז יאללה, בוא נשים את ארנולד בקבוצה שלנו, ויש לנו הגנה. יאללה, צריך להתחיל עם שחקני התקפה, שחקני אמצע, שוער גם טוב. טוב, אז מי שינסה לנחש את הפיק הבא יהיה. בוא נראה. בבקשה, אני... לץ... אימאלה. לטס גו, בסדר, זה אני, בסדר, זה האייקון, זה חשוב לי. טוב, ספיר, זהירות על האייקון, זהירות, שלא תעשי איזה משהו לא נכון בטעות, את מוזמנת לפתוח את החבילה. בוטי, אתה יכול פשוט להוריד את המשקפיים ואתה גם לא תראה, אתה לא צריך... תכלס, כן. אני לוחצת. וואי, מלא. בוא נראה מה יוצא לנו פה. פתאום איזה R9, פתאום איזה פלא. אוקיי, בוטי. יאללה, יאללה, בוא נתחיל. אז האייקון הראשון שלנו, בוטי. אוקיי. רייטינג 89. איכס, אוקיי. עמדה, CDM. CDM 89. דגל. החמוד שלנו הוא איטלקי. אוי ואבוי, גטוסו. אוי ואבוי, אלוהים, נכון? כן, בוטי, אתה גאון. עם משקפיים, בלי משקפיים. שחקן שני נשמה, יאללה. אוקיי, השחקן השני שלנו, הרייטינג הוא 91. עמדה LW. LW 91. דגל אנגליה. בונדס. או ליניקר. ליניקר. יפה. לא טוב, אבל יפה. אבל יפה שאתה מנחש, כאילו, אתה בלי משקפיים. נכון, יאללה. שחקן שלישי. שחקן שלישי גם, 91. די!
העמדה שלו זה GK. יש, אוקיי, שוער. אוקיי. הדגל שלו הולנד. הולנד, אוקיי. אוקיי. GK מהולנד, ונדרסאר. לא? לא, אבל קרוב, ון... ון איסטרוי. שמי, ניחשתי את... רגע, יש עוד אחד, לא להוריד. מה, יש ארבע אייקונים? כן. מה? לא להוריד. אוקיי. אוקיי, הרביעי שלנו הוא גם 91. נו, באמת. העמדה זה ST. ST זה טוב. דגל, אלוהים יודע מה זה, כתום, לבן, ירוק. כתום, רגע, כתום, לבן, ירוק, סבבה. תני לי את הסוף של השם אולי. בא. דרוק בא. יפה בוטי, בואי, אני חד את הכל! אין, אני חד, אני חד, אלוהים, וואי, איזה פיק מסריח, אלוהים, שמו. כרגע אין לי שואר בקבוצה, אני צריך לשחק עם הקבוצה הזאת, אז אני אקח פה את ון ניסטר הראשר, למרות שדוג בשחקן טוב. אז עוד פיק של אייקון, בואו נראה מי הולך לבחור אותו. אז יאללה, בואו נראה מי זה, בבקשה, אני שוב מתחנן. אני! וואו. אתה מרוסק היום, בוטי. זה הולך להיות מעניין, את האמת. שמי, אני מאמין בך, ספיר. אני אתן לך את השיחת מוטיבציה. יש פה ארבע אייקונים, חשבתי שלוש. יש לך סיכוי לפחות לאחד. טוב, אני פותח את ה-88 פלוס אייקון עם האף. בבקשה, תראה לי שחקנים מטורפים, מתחנן. וואו, את מכירה. אוקיי, שחקן ראשון, 90 רייטינג מהולנד, הסוף שלו זה דורף. את בטוח לא מכירה, נכון? כן, אין לך מושג. שחקן שני, 89 מאיטליה, CDM. כן, אוקיי, סינית. כן. את לא מכירה? שחקן הבא מהולנד, שוער, שגם אותו קיבלנו. זה שכאילו לקחת בתור שוער. כן, איך קוראים לו? את זוכרת או כבר את זה שכחתי? משהו רוי? רוי פלדמן, כן. ושחקן אחרון, מברזיל! אוקיי, אוקיי. 92 רייטינג, והוא משחק רייט ווין בנק, שזה מגן. רגע, קודם כל אם זה אייקון וזה ברזילאי, אתה אומר שאני אמורה להכיר. את אמורה להכיר. אני מכירה שני אייקונים ברזילאיים. בהגנה, את מכירה שחקנים בהגנה של ברזיל? אני לא יודעת, אני מכירה... כי ארנאין, פלא, רונלדיניו זה התקפה. אז זה לא השחקנים שאני מכירה, אבל רגע, אני מכירה אותו בוטי, בטוח? ודאי, ודאי. תן לי למה השם שלו דומה, אות ראשונה, אות אחרונה, משהו. שמי, אם אני אתן לך רמז, אולי הוא דומה לקפה כזה. מה מתחרז עם קפה? קפו? יפה מאוד! אז הצלחתי באתגר של עצמי פה, וניחשתי שחקן אחד פה, בוטי. ניחשת ברזילאי, כמו שאת אוהבת. נכון, זה כולם יודעים. כן, למרות שכל הקבוצה שלנו שחקני הגנה, אבל בסדר. אז נשים פה את ון ניסטרוי, וכמובן את קפו שלנו, שהוא בקבוצה שמי ספיר. כיף. קבוצה הגנתית, לא ישקר, אבל כרגע אנחנו בטוב. טוב, סיימנו עם פיקים, עכשיו אנחנו עוברים לחבילות האלה, חבילות ממש גדולות, ויאללה, בואו נסובב את הגלגל. יאללה, בואו נראה מי הולך לנחש את השחקן הראשון בחבילה. די, אין לי כוח, מה זה נתקע אתר, מה זה אחר? זה השחקן בחבילה, בוטי, זוכרים את השחקן בחבילה? אתם רוצים עוד פרק? טוב, אני פותח 83 כפול 2, בבקשה, מישהו שאת מכירה, מתחנן. אוקיי, אוקיי, גרמני CAM, אוקיי. אוקיי. בבקשה ש... אוקיי. את מכירה, זה טוב, זה כבר טוב. אוקיי. הוא מעדן. מולר! איזה כיף שגיליתי, רק חבל שזה שחקן. שמי, זה היה מהר מאוד. זה היה מהר מאוד. יפה. טוב, שמנו את מולר בקבוצה, חסר לנו עוד שלוש תפקידים. חשוב לי מאוד שזה יהיה שחקני התקפה. EA, בבקשה, פנקו אותי. אבל שמי, עד עכשיו באתגר כזה, שחקן אחד ברונז, זה מטורף, ספיר, כי זה גם איתך שאת לא מכירה אף אחד. בוא נראה מי ינחש את החבילה הבאה, בבקשה, אני, let's go, זה הולך להיות קל. טוב, החבילה שאני הולך לנחש זה 84 כפול כמה? כמה היה כתוב שם? 3 או 2? 84 כפול 2. אז יאללה, את מוזמנת לפתוח ולתת לי רמזים, נשמה. אוקיי. יאללה, let's go. אוקיי. מה? הוא משחק עם פלדמן. לא. אוקיי, מי שבדורטמונד? כן. אוקיי. רייטינג 87. אוי, רגע, יש פה שתיים.
וואו. יש כאן עוד אחד, יותר מעניין. יותר מעניין, תני לי יותר. בלק כזה, גוטסטרי כזה. אוקיי, אינפורם כאילו, נכון? 88, רייטינג, עמדה RM, הוא אנגלי. אנגלי RM, אוקיי. הקבוצה את מכירה? כן, צ'לסי. וואי. פלמר, פלמר, בקבוצה שחקן על פלמר, אז פגיעה יפה ספיר קודם כל. ובואו נראה מי הולך לנחש את השחקנים האלה. אוקיי, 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 לוקח, לוקח, בסדר. טוב, חבילה הבאה שאת הולכת לפתוח זה 83 כפול 10, הנה, קחי את השלט, יאללה. תדע לך שיותר מרגש אותי שאני פותחת חבילות מאשר מנחש. שמי, יש סיכוי, יהיה פה דאבל ווקאוט, כאילו שיש שני שחקנים, אז תחכי רגע. אוקיי, אני כבר מכירה. זה טוב, זה טוב שאת מכירה. כן. והשני גם? אוקיי. לא, יצאו שני שחקנים, אני לא מכירה אותם, אני מכירה את הרמזים. אוקיי. טוב, בוא נתחיל עם הראשונה הנעלמה, היא הייתה בחורה, זה הרמז הראשון. הלאה, הלאה, לא, לא. אוקיי, השחקן שלנו הוא ברזילאי, הוא משחק במנצ'סטר יונייטד. מנצ'סטר? הרייטינג שלו 89, עמדה CDM. קזמירו, קזמירו קל. אז וואלה, את האמת, קזמירו, שמי, אין לי מה לעשות איתו יותר מדי בקבוצה, אבל עדיף מבונז, עדיף מבונז, אנחנו כרגע עומדים יפה מאוד באתגר. טוב, אז קזמירו בקבוצה, ונשארנו עם העמדה האחרונה, שמי שיבחר אותה עומד או עומדת להיות, בוא נראה, כן, ספיר לצערי. שחקן אחרון שיהיה בקבוצה שלנו, 83 כפול 10, חבילה נפתחה, אין פה איזה קלף מיוחד, גרמני, סי. אוקיי, זה השחקן הראשון, ברצלונה. יפה, אין צרכן, עוד צרכן, זה פשוט טוב. קיבלנו אותו, קיבלנו אותו, זה הרמז שאני אתן לה. כן, מקודם, מקודם, והשם שלו מסתיים בדוגן. לא, זה שאני לא ידעתי אבל. בסדר, אז זה הדוגן שיצא מקודם. אז את לא יודעת? לא. טוב, אז זאת הקבוצה הסופית שלנו, שמי, קבוצה, התחלנו אותה די טוב עם השחקני הגנה, אבל כן, אין פה שחקן התקפה אחד, אין פה חלוץ אחד בחלוצים שלנו, ויש לנו ארבע, אז שיהיה לי בהצלחה בגיימפליי. טוב, אז קבוצה הראשונה שאנחנו עולים מולה, אומייגאד, אחי, אומייגאד, זה לא טוב בכלל. אוי, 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 זה לא טוב, זה לא טוב. אוי, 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 אוי. כן, זה משימה בלתי אפשרית. יופי, מולר, איזה יופי, צד שני! אימא לה, על ארנולד! יאללה, חוזרים! נו, לך פלמר! לך, בבקשה! מתחנן! אימא לה! אימא לה! מה זה? מה זה? יאללה, רביש. כדור טוב לפלמר. מה יעשה פלמר? נו, חפש! מולר, מתחנן! יש! 2-2! מה הסיכוי שיקרה פה נס? מה הסיכוי? A few minutes later. אוקיי, הגענו למצב של פנדלים, רק אלוהים יודע איך, יאללה, מקליסטר. בועט ימינה, בבקשה. אוי ואבוי, זה התחלה רעה. פנדל שלו, לאמצע. אוי ואבוי, אוי ואבוי. וניסטר בועט, נלך שמאלה. אוי אוי אוי, ורנר. אוי ואבוי, אם אני מחמיץ הלך עליי, בועט לאמצע. לטס גו, יאללה, אני לוקח אחד, אני במשחק, תן לי לקחת אחד. לטס גו! יאללה מולר, תן לו בחיבורים! יופי ילד! יאללה, אני לוקח, אני מוביל, אני לוקח, אני מוביל! איי איי איי! הפנדל הכי חשוב, פלמר. אני הולך לאמצע. לטס גו! לקחתי, ניצחתי. לקחתי, ניצחתי. אשכה, הפסדנו את המשחק הזה, אבל וואלה, אני גאה בעצמי וגאה בבחורים שלי שהגענו עד לפה עם הקבוצה הזאת. אשכה, לא היה שחקנים בקבוצה. טוב, אז זה מה לעשות, צריך לעמוד במילה קוויקסל לחבילה של אייקון 88 פלוס, בבקשה כלום, בבקשה כלום. שמירו, ונדרסר זה טוב, אני לא יודע כמה הוא עולה בימינו וכמה הפסדתי עליו, בסדר, בסדר, וואלה, היה יכול להיות יותר גרוע, קוויקסל, חבר'ה, אם נהייתם הסרטון לא לשכוח, לפרגן בלייק, לרשם לערוץ, ויאללה, ביי.